תוך שבוע עשית 2 מיליון שקל. אפשר להיכנס לכזאת עסקה? למשכן את הבית של אמא שלך? תחתי מפה. הולכת לשבור אותו על זה. תפרגנו! את הורגת את המשפחה. לא מחפשים את הכביסה המלוכלכת בחוץ. מה, אני מזרחית מחמד בשבילה? בדיוק. אמא, אמא, אמא התעלפה. טוב. שנייה, תן לנו דקה לדבר. פוליאקובים, עונה חדשה. בקרוב, בהוט 3 ובהוט VOD. הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.